הגענו למערכה העמוקה, בבקשה. אוקיי, אז דיברנו על זה שגנרל סטארי החליף את גנרל דפיו בתור מפקד טריידוק, והדבר הראשון שהוא פרסם היה את הרעיון של המערכה העמוקה. ושוב, הכוונה היא למצוא דרך להתמודד עם הצבא הסובייטית. עכשיו, מה הדוקטורינה הסובייטית? הדוקטורינה הסובייטית היא דרגים. כלומר, דרג ראשון מבקיע, דרג שני עוזר לו, דרג שלישי חובר דרך שניהם, ונכנס לעומק המערכתי של הצבא שמולו עומד. ולכן, אם אתה רוצה לבלום את הצבא הסובייטי, זה לא מספיק שאתה תעצור אותו על הקו, כמו שהאקטיב דיפנס בעצם רצו לעשות, אתה חייב גם לטפל בכוחות שבדרג השני ובשלישי, ואני מזכיר לך, זה בדיוק מה שקרה ברמת הגולן. היו שם דיוויזיות 9, 5 ו-7, דיוויזיות חיר ממוכן, הם אלו שבעצם פרצו את הקו, פרצו אותו בדרום רמת הגולן, ב-188, ואז הדיוויזיות שמאחורה, דיוויזיות השריון, וגם הכוחות שריון שלה, אותן דיוויזיות מוכנות, חדרו דרך הפרצה לעומק רמת הגולן, וכשגנרל סטארי הגיע לשם, ומוסה פלט ורפול, תיארו לו את מה שקרה במלחמה, הוא אמר, זה בדיוק הדבר שאנחנו צריכים לטפל בו. ומפה הוא הגיע לרעיון הזה של המערכה העמוקה, שבעצם הצבא מטפל לא רק בכוחות שאיתו הוא מתמודד, אלא גם מטפל בדרג השני והשלישי והרביעי, עד לעומק של 150 ו-200 קילומטר. וכל זה נעשה ביחד. תכף נראה איך זה מתפתח לתפיסת לחימה מאוד מאוד אדוקה ומאוד מאוד מעניינת. בכל מקרה, הרעיון הזה של מערכה עמוקה הוא בעצם תפנית בתפיסה האמריקאית מהגישה הטקטית אל הגישה המערכתית, שזה בעצם הדבר שמסמן יותר מכל דבר אחר את התפנית שחלה בתפיסת המלחמה האמריקאית. ואז הוא אמר, אוקיי, הדיוויזיה האוגדה תטפל בדרג הראשון, נניח 25-50 קילומטר, הגייס יטפל בדרג השני, 150 קילומטר עד נניח 75-100 קילומטר, והארמיה תטפל בדרג השלישי עד 200 קילומטר, או בדרג השלישי והרביעי, ועל ידי כך אנחנו נמנע מהם את היכולת לפרוץ קדימה במקרה של מלחמה במערב אירופה. עכשיו, זה לא נעצר שמה. על בסיס הרעיון הזה של המערכה העמוקה והגישה המערכתית, בעצם פותחה אותה דוקטורינה שהיא פורסמה אגב ב-1986, ואותה דוקטורינה שנקראת קרב אוויר יבשה משולב. באנגלית זה נקרא Airland Battle. קרב אוויר יבשה משולב זה אותה דוקטורינה שהצבא האמריקאי נלחם איתו ב-30 שנים האחרונות. מדבר גם במלחמת המפרץ ב-1991, וגם במלחמה בעיראק ב-2003, ואחרי זה כמובן, זה כבר לא היה מלחמה נגד כוחות סדירים, אלא נגד כוחות אחרים, אבל הרעיון היה שעמד מאחרי כל הדוקטורינה האמריקאית, זה קרב אוויר יבשה משולב, והוא לא לחינם נקרא קרב אוויר יבשה משולב, כי לחיל האוויר יש בו תפקיד מרכזי. כי חיל האוויר עם הנשק המדויק, בעצם הוא מסוגל ומסוקים וכוחות מיוחדים, הם אלה שמסוגלים, לטפל בדרגים האחוריים של הצבא הסובייטי. אני רק רוצה להזכיר שב-1991, אחרי מלחמת שלג ותוצאותיה, התחילה להתפתח בגוש הסובייטי. רגע, מה זה שלג? שלג זה 82. כן, כן. התחילה להתפתח בגוש הסובייטי גם בשנות ה-70 בעצם, ברגע שמרשל אוגורקוב, שהיה ראש המטכ"ל הסובייטי, הוא היה איש הוגה דעות צבאי ברמה גבוהה מאוד, התחיל לראות את ההתפתחות של מערכות נשק המדויקות האמריקאיות, אז הוא אמר, חבר'ה, יש פה מהפכה צבאית, קורא לה מהפכה טכנולוגית צבאית, שלא נוכל להתמודד איתה בברית המועצות. וזה אחת הסיבות שבהמשך הצבא, זאת אומרת, ברית המועצות קרסה, בעצם העובדה שהם בעצם לא מסוגלים להתמודד, והנושא הזה נמצא בתוך אותה דוקטורינה, ובתוך אותה מערכות נשק מיוחדות שפותחו בארצות הברית באותם שנים. ושוב, הנושא הזה של קרב אוויר יבשה משולב, שזה לצערי הרב בצהל עדיין עד היום כמעט לא הגיעו אליו, הוא זה שבעצם שילב את חיל אוויר
הקפיץ אותו גם כן באותם שנים. אני רק רוצה להזכיר, כמו שאמרתי, שבתקופה הזו שלחה מלחמת יום כיפור, שצבא אמריקאי מפתח דוקטורינות חדשות ועמלה חדש ומגיע להישגים יוצאי דופן, באמת הרמה שלו השתפרה בצורה מדהימה. כוחות היבשה של צה"ל לא הפיקו הרבה לקחים, דבר כוחות היבשה, והלקח המרכזי שהיה להם זה גידול כמותי במספר האוגדות, ללא איזושהי התקדמות דוקטרינרית, גם ללא פיתוח איזושהי תורת קרב משולבת עם חיל אוויר לצערי, ושני הצדדים, לא רק צה"ל, לא רק צבא היבשה חוטא בזה, גם חיל אוויר חטא בזה, וראינו את זה במלחמת לבנון ב-1982, שהביצועים של צה"ל היו בינוניים מאוד. ולעצם משימה שהיה צריך לעשות אותה ב-48, להגיע לכביש בירות דמשק, הוא לא הספיק לעשות אותה כבר גם בשישה ימים של מלחמה, והזדמנויות אסטרטגיות שהיו שם בלבנון בעצם חמקו לנו מידיים, בעיקר ההזדמנות להוציא את הצבא הסורי מלבנון. אז זה לגבי הארמי והקשר שלו למלחמת יום הכיפורים. אבל תהליך הדדיות בין חיל אוויר הישראלי לחיל אוויר אמריקאי היה הרבה יותר אינטנסיבי ממה שתיארתי עכשיו. כי זה היה תהליך שבו שני הצדדים לומדים אחד מהשני ותורמים אחד לשני. והתהליך הזה נמשך עד היום. וחיל אוויר, על אף הקשיים של ההתמודדות עם הטילים, מלחמת יום הכיפורים, ועל אף קשיים שהיו לו בסיוע, חיל אוויר נחשב לחיל מתקדם, לחיל מנצח, לחיל מוביל בעולם מבחינה מבצעית, ומושא להערכה רבה של חיל אוויר אמריקאי, והיה להם הרבה מאוד מה ללמוד. בווייטנאם נפלו לאמריקאים 3,700 מטוסי קרב, כמות עצומה של מטוסים. 5,600 מסוקים הופלו שם. 150 מטוסים, רק 150 מטוסים הופלו מטילי קרקע אוויר C2. והכי חמור, יחס ההפלות באוויר אוויר בין צפון וייטנאם לחיל אוויר אמריקאי היה 2-1 לטובת הצפון, גמת טייסי צפון וייטנאם. היו לזה כל מיני סיבות, אבל אחת הסיבות לכך הייתה שהם פשוט לא היו ברמה מספיק טובה. כך שיחס הפלות כמו שהיה פה בישראל של 18.5-1, זה היה יחס דמיוני. וברור יש פה הרבה מה ללמוד. עכשיו, רק להזכיר, הנייבי הקדים את חיל האוויר האמריקאי, והוא הקים את טופגן, אותו שדה ניסויים בטיסות לקרבות אוויר, והיום יוצא הסרט השני לאקרנים עם טום קרוז שנקרא מבריק, ושהוא בעצם עוסק בסרט המשך לאותו סרט של טופגן שמדבר על טייס קרב אמריקאי שנלחם כמו טייס ישראלי הייתי אומר, אבל בכל מקרה היה פה הרבה מה ללמוד. עכשיו יותר מזה, מעבר לנושא של קרבות אוויר, שוב, SA-6 שהופעל פה בפעם הראשונה מחוץ למסגרת ברית ורשה, לא הופעל בשום מקום אחר, והם רוצים ללמוד על ההתמודדות איתו, שזה, אמריקאים הבינו שזאת בעיה קשה מאוד, אז אפשר לעשות את זה רק פה בישראל, ולכן התחיל שיתוף פעולה מאוד מאוד אינטנסיבי בכל הרמות, בחיל אוויר, בין חיל אוויר אמריקאי לחיל אוויר הישראלי, וזה, חיל אוויר הישראלי הוא הגורם, לפחות כמו שאמריקאים אומרים, חלק מהם, זה הגורם המעצב של חיל אוויר אמריקאי, לגבי תפיסת הלחימה שלו. זה נשמע מוזר, אבל אמריקאים אומרים את זה גם היום. עכשיו, הלקח המרכזי של יום הכיפורים לגבי חיל אוויר אמריקאי, הוא הדגש, שוב פעם, אמרתי, לרמה המערכתית. ובעיקר לכל הנוגע ללחימה במערכי הטילים. הם קוראים לזה war as a battle, כלומר, אנחנו לא מנהלים תקיפה, אנחנו מנהלים מערכה. וזה שתי דברים, זה ניואנסים שונים, אבל צריך להבין אותם. עד יום כיפור, מערכי הטילים לא היוו יעד כשלעצמו. לחיל האוויר האמריקאי בוודאי, למרות שהם פגשו הרבה מאוד טילים, אמרתי, נפלו לו 150 מטוסים. זה היה מבחינתם רק גורם הפרעה, שכשהולכים לתקוף משהו, צריך לטפל בו כדי
שיכלו לתקוף בנוחות את מטרות היבשה. ככה האמריקאים התייחסו לזה. אז אם יש כמה סוללות S-2 מסביב למטרות שתוקפים, אז באים עם מטוסי שרייק ובאים אולי עם קצת למד א', והם מנסים לדכא את הסוללות האלו של S-2 כדי שאפשר לתקוף, ואם במקרה הסוללות יורות, אז S-2 יש דרכים להתחמק ממנו, זה לא כל כך נורא. אבל לא היה יעד של להשמיד סוללות טילים, זה לא היה קיים שם. בעקבות מלחמת יום הכיפורים הם הבינו שזה יעד מספר אחד במערכה, בטח אם הולכים להתמודד עם ברית ורשה. וכך מערך הטקה הפך ליעד המערכתי הראשון, כאשר התשובה היא, כמו שאמרתי, מערכות משולבות, מודיעין, בקרה בשליטה, למד א' וכו', ויש לזה משימה, האמריקאים הגדירו אותה, זה ראשי תיבות של SEED, Suppression of Enemy Air Defense, כלומר, זו הייתה המשימה הראשונה שהם רצו ללמוד לאחר יום כיפור, איך מתמודדים ותוקפים את סוללות הטילים. עכשיו, האנשים שהובילו את חיל אוויר אמריקאים בשנים הבאות, אני אמנה רק שניים מתוכם, אחד זה קולונל ג'ון וורדן, שהיה הוגה דעות מבריק בחיל האוויר האמריקאי בשנות ה-90, יש לו יד רבה בניצחון של מלחמת המפרץ הראשונה, וגנרל צ'אק הורנר, שהוא פיקד על המבצעים במלחמת המפרץ הראשונה, ב-1991, ושניהם היו בין האנשים שלמדו והסיקו את הלקחים ממלחמת יום כיפור, מחיל האוויר הישראלי. כלומר, באיזשהו מקום הם בעצמם למדו מה שצהל עשה, מה שחיל האוויר עשה, וזה שימש אותם בהתמודדות שלהם עם המערכים, במקרה הזה, מלחמת המפרץ ב-1991. עכשיו, מה הם הלקחים המרכזיים שהאמריקאים הפיקו מהמלחמה? קודם כל דיברנו על שיעור שחיקה חסר תקדים במלחמה. מרטין ון קרפלד אומר, מתייחס למספר של 3,000 טנקים שנפגעו או שמדו בזמן שיא של 3 שבועות, אומר שהמספר הזה לא גבוה מכל מה שהיה בכל המלחמות העבר, הוא גם מייצג כשליש מהכוח של הטנקים של נאטו באירופה. כלומר, אם תוך 3 שבועות נמחקים שליש מהטנקים של מלחמה באירופה, אז כנראה שיש בעיה גדולה מאוד שצריך להתמודד איתה ולראות איך הולכים לנצח את המלחמה הבאה. אבל השחיקה בצבא, בטנקים, היא עדיין הייתה גדולה, השחיקה בכוח אווירי הייתה עוד יותר גדולה, לפי הדוחות האמריקאים. האמריקאים מציינים שביום השחור של 7 לאוקטובר, הזכרנו אותו שחיל אוויר עבר מתגר לדוגמת 5 ואחרי זה חזר לסייע בשתי החזיתות, באותו יום בוצעו 187 גיחות של פנטום. 7 מטוסים הופלו, 2 מטוסים ספגו פגיעות קשות ו-14 פגיעות קלות. זאת אומרת, שיעור ההיפגעות של המטוסים באותו יום היה 27%. זאת אומרת, זה שיעור שהוא לא בר קיימה. אחרי 3 ימים, אין לך יותר חיל אוויר. והאמריקאים מתייחסים לזה במלוא הרצינות למספרים האלו. זה לא איזשהו חיל אוויר עשה נכון או לא נכון. המשמעות של המספרים האלו היא עצומה. היו 278 גיחות סקאג באותו יום. 10 מטוסים הושמדו, עוד 4 נפגעו קשה, עוד 22 קיבלו פגיעות קשות, שיעור שחיקה של 13%, גם זה שיעור יוצא דופן בהיקף שלו, כלומר שום חיל אוויר לא מסוגל לפעול עם שיעורי שחיקה כאלו, ולכן חייבים למצוא דרכים להתמודד עם זה. עכשיו, אחד הדרכים, או אחד התוצאות של המסקנות האלו של האמריקאים מהמלחמה, היה ההצעה של הפיתוח של ה-F-16. הם אמרו, אוקיי, אנחנו חפשים, נצטרך גם למצוא, לא מספיק שיש לנו מטוס F-15 שהוא כל כך טוב ויותר טוב מכל המטוסים האחרים, אבל אנחנו צריכים גם כמות של מטוסים. אם שיעורי השחיקה הם כל כך גבוהים, חייבים גם מטוסים יותר זולים, וה-F-16 יוצר כמטוס יותר זול, שאפשר לייצר אותו בכמות יותר גדולות, כלקח מיום הכיפורים, הפיתוח שלו והרכש שלו רק הלכו והועצו. שני כיוונים טכנולוגיים מאוד מאוד חשובים שאמריקאים פיתחו בעקבות המלחמה, ועשו בהם שימוש נהדר במלחמות שאחרי זה. אחד מהם זה המטוס החמקן,
ה-F-117, והדבר השני זה הנשק המדויק מנגד. שוב, על עצמך הלקחים של יום הכיפורים. ולכן, שלא במפתיע, במלחמת המפרץ ב-1991, המלחמה נפתחה כאשר שני מטוסי F-חמקן, F-117, עם שתי פצצות לייזר כל אחד, בעצם משמידים בלילה, אני זוכר את הקטע הזה, ראו את זה בכל הטלוויזיות בעולם, משמידים בלילה את מרכז התקשורת, במרכז בגדד, במרכז הנומם שלהם, במרכז הטילים שלהם, אבל סדאם חוסיין לא יכול לעשות שום דבר, כי הם מטוסי חמקן שאף אחד לא רואה אותם. זה אלו דברים שאמריקאים למדו, ולמדו ביום הכיפורים. תגיד לי, כשאתה אומר חמקן, אתה מתכוון שהם חוסמים מקאמים? לא. את הדבר עצמו, את המבנה עצמו, אם הוא טס ביום, רואים אותו, לא? לא, לא רואים מטוסים בדרך כלל בגובה רב או מרחק רב, אבל הגוף שלו בנוי מחומרים, ובנוי גם בצורה, בזוויות גיאומטריות כאלו, שהמקם לא מסוגל לקלוט אותו, או שהוא קולט אותו בצורה מאוד חלשה. ובצורה כזאת הוא מתחמק מהמקם. יש להם עוד אמצעים אקטיביים ופסיביים על המטוס, כדי, בוא נאמר, לטפל במקמים של האויב, אבל ברמה העקרונית המקם לא אמור לראות אותו. הוא מתחמק בעיקר מהמקם, לא מקשר עין. ברור שאתה תהיה ליד המטוס, אתה תראה אותו טוב, אבל הוא מתחמק מהמקם, המקם לא רואה אותו, ואז הוא יכול להיות במרכז בגדד בלילה, לא רואים אותו בצורה אופטית וגם לא רואים אותו בצורה של קרינה, ולהפציץ את מרכז התקשורת, וזה מה שהאמריקאים עשו בפתיחת מלחמת המפרץ הראשונה ב-1991. תגיד לי, זאת אומרת, רק בשביל הדוגמה, נניח שרוצים להפציץ דברים באיראן היום, אז המטוסים האלה יכולים להגיע לאיראן ואף אחד לא רואה אותם, והמקם לא מגלה אותם. זאת אומרת, הם יכולים להסתובב בלילה באיראן באופן חופשי. תיאורטית, כן. תיאורטית, כן, אבל תשמע, יש גם פתרונות למטוסי חמקן, זה תמיד תחרות אחד מול השני, אבל ברמה עקרונית לא אמורים לראות אותם. עכשיו לרוסים גם נדמה לי יש איזה מטוס חמקן, לא? נדמה לי, כן. כן. אבל זה, תשמע, מצד שני זה מטוסי סופר יקרים. לא יודע, B-57 כמדומני, המטוס לא, B-1, סליחה. המטוס המפציץ החמקן הזה. זה מטוס שעולה מאות מיליוני דולרים, אי אפשר להסתעד בהם ביותר מדי. אז זה גם בעיה, גם ה-F-35 הוא יקר, אבל F-35 עדיין המחיר שלו סביר, בגלל שהם יצרים כמויות גדולות מאוד שלו. באמת, אנחנו קנינו F-35. כן. שהוא בעל תכונות חמקן. אבל את המטוס הבא שהזכרת, זה אין לנו. ב-1? כן. אין. או ב-2, אני זוכר כרגע את המספר. לא, אין להם, אין. אבל F-35 הוא בהחלט מטוס מתקדם, מטוס חמקן, מטוס דור 5, יש לו הרבה תכונות מדהימות, שהופכות אותו למכונת מלחמה מאוד מאוד מתקדמת, חייבים להגיד. עכשיו, מעבר לאותה הקבוצות שבאו והפיקו לקחים מהמלחמה, היה גם קשר טוב מאוד בין גנרל דיקסון, שהיה מפקד חיל האוויר הטקטי של ארצות הברית, ובני פלד. ממש הם היו בקשרים של מכתבים, והם היו בשיחות, והם היו בביקורים הדדיים, וחלק מהמכתבים האלו אני צירפתי כנספח לתזה שלי. אתה רואה את היחסים המאוד מאוד קרובים שדיקסון אומר לבני, בוא, כבר מזמן לא נפגשנו, בוא נשב ונדבר. כלומר, הם באמת ראו שלחיל האוויר יש את הניסיון ויש את הידע, עם כל הביקורות שיש לנו, ואפשר רק ללמוד ממנו. עכשיו צריך להבין מה הבעיות בחיל האוויר האמריקאי. חיל האוויר האמריקאי הייתה בעיה מאוד מאוד קשה של אימונים ורמת טייסים, שהייתה מאוד נמוכה בתקופה הזאת. אם הולכים אחורה, חיל האוויר האמריקאי הוקם ב-1947. הוא היה לפני זה שייך לארמי. המפקד הראשון של חיל האוויר האמריקאי היה הגנרל קרטיס למיי, שהיה מפקד כוח המפציצים שהעלו באש את טוקיו וקיוטו במלחמת העולם השנייה, באוקיינוס האטלנטי.
והסיבה שחיל אוויר הוקם היא בעצם כי הוא היה זרוע אסטרטגית למלחמה אסטרטגית עם פצצות גרעין. הזרוע הראשונה שהייתה מוכנה ושמישה כדי לאיים על ברית המועצות, ולכן הוא הופרד והפך לחיל אוויר, חיל אוויר בנפרד, חיל אוויר האסטרטגי. ובאופן מסורתי מרכז הכובד בחיל אוויר אמריקאי מאותה תקופה שהוא קם בשנות 50 ו-60 היה מה שנקרא Strategic Air Command, SAC, שהוא בעצם זה שהיה אחראי על כל הנושא של התקיפה הגרעינית בעזרת מטוסים ומפציצים. עכשיו, שאתה מייצר טייס לתקיפה גרעינית, אתה רוצה שהוא יהיה טייס ממושמע, אתה רוצה שהוא יהיה טייס מדויק, ואתה רוצה שהוא יהיה טייס שעושה בדיוק מה שאומרים לו. ואת זה לא מתכון טוב למה שנקרא לגדל טייס קרב. טייס קרב צריך להיות עם יוזמה, הוא צריך להיות גמיש, הוא צריך להיות תוקפני, זה משהו אחר לגמרי. אבל באופן מסורתי, בחיל האוויר פיתחו, שמו את הדגש על הפיקוד האסטרטגי, והמפקדים הראשונים של חיל האוויר ב-20 שנה הראשונות, משנות ה-40 עד אולי שנות ה-70, היו כולם באו מה-Strategic Air Command, כלומר כולם הגיעו מהפיקוד האסטרטגי, ולכן האוריינטציה בחיל האוויר האמריקאי היא לא הייתה אוריינטציה קרבית, אלא הייתה יותר אוריינטציה בכיוון של תקיפה אסטרטגית. ודיקסון הבין את הסיפור הזה, זאת אומרת, בחיל האוויר אחרי וייטנאם הם הבינו שיש להם בעיה מאוד גדולה עם האימונים של הטייסים, עם הרמה של הטייסים, ולכן הם רצו ללמוד עם חיל האוויר הישראלי. בעקבות המלחמה ובעקבות סיום מלחמת וייטנאם הם הקימו גם כן מטווח כזה לאימונים נגד סוללות טילים, וזה נקרא Red Flag, אוקיי? הוא הוקם בנליס, בשם טייסים התאמנו בתנאים מציאותיים מול סוללות ומערכי מקם שונים, כלומר ממש דימו מערכי סוללות ושלחו מטוסים לתקוף אותם. בתקופה של דיקסון הם הורידו את הגובה ל-100 רגל, אמרו להם שזה המגבלה של הגובה, כל טייס יכול לרדת ל-100 רגל, והם איבדו 24 טייסים ב-4 שנים הראשונות בגלל הגובה הנמוך הזה שהם טסו בו, שאנחנו יודעים היום שהוא לא בהכרח חיוני, אבל בשלב הזה, זה מה שהיה להם ביד, הם אמרו, אנחנו נבוא בגובה נמוך כמו חיל אוויר הישראלי ונתקוף סוללות טילים. אבל יותר מזה שנבוא בגובה נמוך, גם אני רוצה שהטייסים שלי, אומר דיקסון, יכירו את הגובה נמוך, שידעו להילחם שמה, ויהיו כשירים להילחם בכל המגבלות של המטוס ובכל הגבהים. אבל זה עלה מאוד מאוד ביוקר, ודיקסון נתן גיבוי לשיעור עבודות הגבוה הזה, כמפקד חיל אוויר הטקטי, הוא אמר, זה שווה את המשימה כדי לשפר את את הרמה של הטייסים. מי שהחליף אותו קראו לו ביל קריץ', בלו קריץ', מפקד הבא של טקטיקל אייר קומנד, הוא בוגר מלחמת קוריאה, נדמה לי שהוא גם הפיל כמה מטוסים שם, והוא בעצם שינה את הקונספט ואמר, אוקיי, אנחנו לא צריכים יותר לבוא בגובה נמוך, יש לנו אמצעי נשק שאפשר לשגר אותם מנגד, ואנחנו נבוא מהגובה, ונקפל את המערך מבחוץ כלפי הפנים. הוא פיתח דוקטורינה חדשה, ואגב, ביל קריץ' הזה הוא זה שבעצם סגר יחד עם גנרל סטארי את אותו איירליין באטל, את הקרב אוויר שהיה משולם, שעליו דיברנו לפני זה, שבו לחיל אוויר הטקטי היה תפקיד מאוד מאוד חשוב בחיסול הדרגים השני, השלישי והרביעי של הצבא הסובייטי. אם נזכור כמה תחומים נוספים כלקחים ממלחמת יום כיפור שהאמריקאים הביאו אותם לביטוי בהמשך, אז אחד הלקחים החשובים זה מטוסי תובלה. החל ב-14 לחודש, האמריקאים התחילו להזרים לישראל במבצע שנקרא ניקל גראס, ציוד לצה"ל, והם הזרימו, אתה תופתע לשמוע, 22,000 טון ציוד, פי 1.5 יותר מה שהרוסים הזרימו לסוריה ומצרים, כלומר, כמו של דבר, לאורך זמן, אמריקאים הזרימו יותר ציוד, אבל הם הבינו שיש להם בעיה, שזה היה להם קושי לשלוח את הציוד למזרח התיכון, והם צריכים לשלוח כוחות משלוח או לאירופה או למזרח התיכון, הם חייבים שיהיה להם יכולת תובלה אסטרטגית, וזה אחד הלקחים של המלחמה, לא רק תובלה, אלא גם מטוסי תדלוק, וגם פה הם השקיעו הרבה מאוד כסף, ובאמת במלחמת המפרץ, הרי הם בנו כוח של 500,000 איש בסעודיה, בתחילה לפני המלחמה,
וכל זה הם העבירו באוויר את כל האנשים וציוד, וזה היו בשביל זה למזלם, היה להם את החיל, את חיל האוויר הזה, את מערך התובלה הגדול הזה, שיכלו להעביר את כולם למפרץ. כיוון נוסף שהיה שם זה מטוסי אוואקס, שנכנסו לתקציב של 1975, מטוסי ג'ייסטאר לגילוי מטרות קרקעיות, כבר דיברנו, הזכרנו אותם. הם היו מסוגלים לאתר מטרות ולהכוון אותם בצורה מדויקת, מטרות קרקעיות, אפילו מטרות נאות, ולשגר מהם, ולשגר, להעביר את המידע הזה למטוסים, או ל-F-111, או אפילו ל-B-52, להעביר את זה למטוס, והמטוס הזה עם פצצות מדויקות, או עם טילים שהיו לו מדויקים, מסוגל היה לפגוע במטרות. כלומר, הם בנו מערכת מאוד מאוד אדוקה, עם הרבה מאוד אמצעים, מהחלל ועד הקרקע, שעובדת ביחד, ומסוגלת לפגוע במדויק במטרות כשצריך. עכשיו, דיברתי על המודל הזה שנקרא מודל הדדיות, והמודל הדדיות הזה הוא היה ברמה עקרונית אסימטרי, כי ארצות הברית סיפקה לישראל ציוד מתקדם, שהיה ברשותה מטוסים, חימוש, מערכות נשק, שישראל הפעילה אותם מיד כשהיא קיבלה אותם, מה שנקרא ישראל מוכרת כאלי דאפטור, כלומר מישהו שמאמץ את חדשנות כל הזמן, והפעילה אותם במשימות מבצעיות, נקרא trial by fire, כלומר, קודם כל, תביא אותם, בוא נתחיל להילחם איתם ונראה איך הם עובדים. ומהמסקנות של הפעילות המבצעית הזאת, הוציאו הרבה מאוד לקחים, שחיל האוויר האמריקאי השתמש בו, זה לכל אורך הדרך, זה F-15 הראשון שהפיל, הוא הפיל בישראל, ה-F-16 שיצאו לתקיפה של הכור בעיראק, מעבר לגבול, מעבר לטווחים של המטוס, הביאו דוגמה לצורה שבה ישראל פועלת, במלחמת לבנון ב-1982, גם ה-F-16 וה-F-15 השתתפו בפעלות מטוסים רבים, כלומר, חיל האוויר הישראלי הלך ואסף ניסיון מבצעי, וחיל האוויר האמריקאי למד מהניסיון המבצעי הזה, ובתמורה לזה הוא הסכים לספק לו את החימוש, ואפילו סייע לו לקבל חימוש חדש, כדי שיוכל בהמשך ללכת וללמוד ממנו. כלומר, זה הסוג הזה של הדדיות, שכל אחד נותן לשני משהו אחר. ככה דוגמה, את המטוסי F-16 שהתקבלו ב-1979, שהיו מיועדים לאיראן בכלל, וכשהשחל הופל, שוב, בלחץ של מפקד חיל האוויר האמריקאי, הם הועברו לחיל האוויר הישראלי. מטוסי F-15 שישראל קיבלה אותם ב-1976, הם בכלל היו מטוסי F-15 שהיו בניסויים עבור חיל האוויר האמריקאי, והחזירו אותם לבתי החרושת, שיפצו אותם מחדש, ואפשרו לחיל האוויר הישראלי להצטייד בהם, כדי שחיל האוויר הישראלי יפעיל אותם במשימות מבצעיות, ומזה הם ילמדו ויקבלו לקחים על הציוד החדש שלהם. אז זה היה השיתוף פעולה הזה שנמשך עד היום, F-35 שלנו, לא רק זה שהוא כבר הפיל איזשהו מזלט או משהו כזה, הוא גם מבצע גיחות מבצעיות, ולאמריקאים אין שום מטוס בעולם של F-35 שמבצע גיחות מבצעיות, אני מניח חוץ מאשר חיל האוויר הישראלי. אז פחות או יותר זה היה המודל הזה של הדדיות שהוא נמשך עד היום, שבו ישראל מספק, שארצות הברית מספק לישראל את מערכות הנשק המתקדמות ביותר, וחיל האוויר משתמש בהן ומהווה מה שנקרא בנצ'מארק, מהווה איזשהו, לומר את זה, איזשהו סמן שחיל האוויר האמריקאי יודע, אוקיי, אנחנו יודעים למה אנחנו רוצים לשאוף, כי הנה חיל האוויר כבר עושה את זה, בואו ננסה להגיע לשם. ולקח לחיל האוויר האמריקאי הרבה מאוד זמן להגיע לרמה הזאת, וזה לא כל כך היה מ-73, המקום היחידי שבו הם באמת הגיעו לרמה הזאת בפעם הראשונה והראו את היכולת שלהם, היה במלחמת המפרץ. לפני זה היו להם כמה פעולות כושלות, היה להם פעולה אחת שם בבנגזי, נגד קדאפי, אומנם הם תקפו וחזרו בשלום, אבל מטוס אחד נכנס למים, היה להם פעולה בלבנון אחרי שפוצצו להם שם את המטה של המרינס, אז שם נפלו שני מטוסים, כלומר, היו להם הרבה מאוד כישלונות, אבל רק בסוף הם הגיעו לרמה הזאת שהם שאפו אליה, וכמובן חיל האוויר הישראלי היה המודל. אני רוצה לסכם את הנושא הזה ולשייך אותו בחזרה לקונטקסט שאנחנו מדברים עליו.
לחיל האוויר האמריקאי ולציוד שחיל האוויר הישראלי קיבל מהאמריקאים היה חשיבות עצומה בהצלחה של מלחמת לבנון ומבצע הרצאה ב-1982. כלומר, כל מה שסיפרתי עד עכשיו נועד להגיד שבסגנון של דבר, מהסיפור הזה של היחסים הקרובים עם חיל האוויר האמריקאי, חיל האוויר יצא עם ציוד מהרמה הגבוהה ביותר, הוא תמיד שומר על זה שיש לו ציוד ברמה הגבוהה ביותר, והיכולות האלו באו לידי ביטוי בצורה משכנעת מאוד במלחמת לבנון הראשונה. טוב, אז אנחנו נעצור פה, קודם כל. אני גם... אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.